ישראלים ופטריוטים, התקשורת צריכה לתפוס מרחק ולשפוט את ההתנהלות של השלטון, של הצבא, כמו בימים שאין מלחמה. השלב השני הוא, וזה ראינו פה ביומיים האחרונים של המלחמה הזאת, מתחילים לשאול שאלות, רגע, זה דשדוש, זה, ועכשיו מתחיל השלב השלישי, וזה כך היה גם קודם, באותה התלהבות התקשורת תבקר ותמתח ביקורת ותמצא מחדלים. אז אני אקרא לזה שלב הקטישה. נכון. נכון, ממש כך. ואגב, לא בטוח שיש פה ספציפית במקרה הזה על מה לקטוש, אבל זה לא משנה, עדיין יקטשו. נכון. עוזי בן סימן, לשעבר עורך אתר העין השביעית, הם ממשיך עדיין לכתוב שם. נכון. תודה רבה לך שדיברת איתנו הבוקר. תודה לך. בוקר טוב. בוקר טוב לטל שניידר. בוקר טוב, קרן. עיתונאית, בלוגרית פוליטית, בעלת הפלוג. נכון? נכון, אוקיי. וגם במהלך הימים האחרונים עוקפת אחרי, את יודעת, נקרא לזה מלחמות הרשת, זה מלחמות של מילים, זה מתקשר למה שדיברנו עליו עם עוזי, כי בגלל שזה מלחמות של מילים, אפשר להגיד הכל. זה בהחלט מלחמות של מילים, אבל הפעם זה גם היה יותר ממלחמות של מילים, כי ה-IDF spokesman, החשבון הטוויטר שלו, בישר על יציאה למבצע בטוויטר. באנגלית, לעולם כולו. עוד, זאת אומרת, ההכרזה על היציאה למבצע הייתה בטוויטר. הייתה בטוויטר, כנראה במקביל בעוד מקומות, אבל היא נעשתה, כמו שאנחנו אומרים, סינכרון מושלם בין הטוויטר לפייסבוק, להודעות הרשמיות באנגלית מלוטשת, ישר עם שידור תוך שניות של האדם עוד לא התייבש, וכבר ראינו את הווידאו של החיסול. ואני חושבת, גם קראתי בהרבה אתרים אמריקאים שמכסים את תחום שנקרא New Media, זאת אומרת, המדיה החדשה הזו, והם ציינו בהלם מבחינתם שהם בחיים לא ראו מדינה מתנהלת באופן צבאי, בצורה כזאת, גם לא אמריקה הגדולה, שמדווחת תוך כדי בשידור חי על מעשיה ועל מה היא הולכת לעשות, כולל אפילו איומים בטוויטר. רגע, אני רוצה להבין, תראה, א', לטוויטר של דובר צהל יש המון עוקבים, זה יוזר... האמת שיחסית עוד לא כל כך הרבה, כמו שאני בטוחה שיהיה לו בפעם הבאה, יש 300 אלף או משהו כזה, אולי אני טועה, כן, 300 אלף, משהו באזור ה-300 אלף, זה המספר ש... אבל כל עיתונאים, התקשורת הזרה, כל הנושאי המסר, אבל עדיין 300 אלף, זה אומר שיש הרבה אנשים שלא מבינים במה מדובר, נסביר. ב-140 תווים, המשתמש הזה, שיושבים שם מן הסתם אנשים בדובר צהל ומתפעלים אותו, עדכנו ממש בזמן אמת, כמעט על כל פעולה ופעולה של צהל, כולל קישור לסרטים, חלק מהדברים עוד לפני ש... תוך כדי שהכתבים הצבאיים מעדכנים, זה כבר עולה בטוויטר. כלומר, זה סוג של בעצם, זאת הייתה התקשורת, זה היה הדווח, כולל, זה הכתב. כולל איומים מרומזים, אם אתה עיתונאי ואתה עכשיו מראיין אנשי חמאס, דע לך שהם השתמשו בך כמגן אנושי. זאת אומרת, גם זה היה... אזהרות. גם החשבון טוויטר של דודי אל-אקצה לא היה כל כך מנומס, ואתם, הוא אמר לחיילי צה"ל, אנחנו נפגוש אתכם בשערי... לא נפגוש אתכם, אמרת, תגיעו לשערי הגיהנום. איומים ממש בוטים, שאפילו ראיתי באתרי אינטרנט אמריקאים, או בעיתונות האמריקאית, אמרו, האם חברת טוויטר, כחברה מסוגלת להסכים למלל כזה, לרמה כזאת של... של איומים או דיבורים על מוות. כלומר, עלתה השאלה, כמו שיוטיוב למשל מסירה לפעמים סרטים שיש בהם או מסרים בוטים או אלימות או משהו בדומה, האם טוויטר צריכה להתערב בתוכן? זה חסר תקדים, הדיבור על זה, על המוות ועל מתים ועל איומים ועל פעולות צבאיות בצורה כל כך ברורה ברשתות החברתיות, על ידי מדינה, אנחנו, את יודעת, מייחסים לעצמנו, אנחנו מדינה דמוקרטית, אנחנו לא ארגוני טרור, הוא, את יודעת, הוא יוצא קצת תחושה ככה לא נעימה. אני לדוגמה נתקלתי בגרזת האלימינטד עם הפנים שהוא אדמו בגוון אדום של אחמד ג'בארי, שאין אף אחד לא חולק, את יודעת, שהאיש לא היה, את יודעת, הבן של השכנה, מה שנקרא. אבל האופן שבו הכרזה הזאת הופצה ברשת, לפעמים את יודעת, זה קצת נדמה לי כמו גרירת גופה ברחבי הרשת החברתית. יש בזה משהו שהוא מבחינתי, את יודעת, ישראלית אולי קצת עוברת גבול הטעם הטוב. אני מבינה שצריך לעשות מלחמת הדברה, ויש המון מחמאות גם אגב לאופן שבו הדברה בוצעה. אבל יש נקודות שהן היו פלטעמית איתה מוקדמות, כמו המשחק שה-IDF בלוג העלה ב... באתר של צה"ל. זאת אומרת, יש משחק,
ואנחנו, את יודעת, בהמשך למה שאוזי בנטמן אמר לפני, האם אנחנו כולנו משחקים פה? או שאנחנו גם, את יודעת, יש פה קורבנות. כן. המשחק היה משחק הסברה, הוא אמור היה להיות חביב לגיטימי, והוא גם יש לו נקודות אור מסוימות נחמדות, אבל בסופו של דבר הוא, מתמרץ אנשים להיות מעורבים בהסברה כדי לקבל דרגות או גאדג'טס כאלו מדומים, כשאנחנו צריכים גם לזכור שמעבר להסברה יש גם פעולות כירורגיות שצהל עושה, ויש גם אזרחים תמימים שנהרגים מהם. שמה, פה... אז כן. אני הרגשתי קצת התלבטויות לא פשוטות. קצת מוזר. מה שמפתיע אולי זה אנחנו רגילים לבקר את צהל על נכשלות, אבל פה הם עמדו בקדמת הבמה מבחינה טכנולוגית ומבחינת האמצעים. אפשר אולי לא לאהוב את התוכן של חלק מהם, אבל אין ספק שהם עשו את זה בצורה טובה באופן יוצא דופן. הם עשו דברים תקדימיים, ואם אנחנו רוצים ללכת את יודעת לעולם המיתוגים והפרסום, והגרפיקה זה באמת היה מרהיב, היה איזשהו קטע שהם